לפסח, קציצות קישואים, בטטה בצל וגבינת חלומי, קציצות טעימות וקלות הכנה. אני מוסיפה ככפית של מלח, פשוט הגבינת חלומי היא די מלוכה, אז צריך בהתחלה להוסיף כפית. שמתי כפית קדושה ואני טעם, ואני רואה אם חסר ואז אני אוסיף עוד. פלפל לבן או פלפל שחור גרוס, ככה קורט. עכשיו אני מוסיפה ביצים. משהו כמו 5 ביצים, יכול להיות שנצטרך יותר, זה תלוי כמה העיסה סופגת. גורדות גס, 2 בצלים קצוצים לקוביות, 400 גרם גבינת חלומי מגורדת, זה 2 חבילות. בינתיים 5 ביצים, אני ארבב ואני אראה כמה עוד צריך להוסיף, וחוץ מזה גם עוד קמח מצה צריך להוסיף, אני אראה לפי הכמות. הוספתי עוד 2 ביצים כי העיסה עוד צריכה קצת להיות יותר עסיסית, ועכשיו אני מוסיפה קמח מצה. יש לי כוס כזו, שזה כוס שווה ערך לבינלאומית, אני מוסיפה משהו כמו כוס אחת, נראה אם צריך עוד. כמובן, כמו שאמרתי, ניתן להכין חצי כמות, לא חייבים את כל הכמות הזאת, אבל הקציצות האלה נחטפות וטעימות, ככה שצ'יק צ'ק זה מתחסל. צריך להרבב היטב. אני מציעה לכם לטגן קציצה ראשונה, לטעום אם חסר מלח, פלפל, טעמים, ואז אם הכל בסדר, להמשיך לטגן את שאר הקציצות. אני רואה אם העיסה נוחה ליצור ממנה קציצות אם היא לא מתפרקת. אני חושבת שאני אוסיף משהו כמו עוד חצי כוס של קמח מצה, כי זה כמות גדולה, שמתי עוד חצי כוס, אז סך הכל כוס וחצי של קמח מצה. אפשר גם להרבב ביד מי שיכול, מי שרוצה, זה לא צריך להיות משהו שהוא יותר מדי לא בסדר. הנה, עכשיו לוקחת קציצה, היא די דביקה לי וטובה, סימן שאני עכשיו מוכנה לטגן אותם, העיסה טובה. חיממתי שמן במחבת, השמן הוא חם, אז מה שאני עושה, אני עוצרת קציצות, אפשר בכף, מי שלא רוצה ביד, קציצות כאלה, ומכניסה לתוך השמן. בצורה הזו, ככה אני מטגנת את כל הקציצות. אפשר כמובן לנסות אחת, לראות אם מספיק יש טעם של מלח, הכל אם טעים לכם, לא חסר טעמים. וזהו, ואנחנו מתגנים אותם, ואחר כך נמשיך. לפסח, קציצות קישואים, בטטה בצל וגבינת חלומי, קציצות טעימות וקלות הכנה.